הרעיון של הסדנאות האלה זה לתת הרבה מאוד מרחב כדי לפגוש את כל האוצרות שיש בתוך הנפש שלנו. במשפט אחד, יום לצאת מהעיר, לצאת הרבה פעמים מהלחץ או מהעבודה הרפיטטיבית, לתת לעצמכם יום אחד של אוויר הנשימה בגליל, התבודדות, כתיבה. התבודדות זה קודם כל דבר מאוד מאוד אישי. כנס פנימה לתוך עולם פנימי, לפגוש את הרצונות שלי, להתחבר לעצמי ומתוך זה לשם יתברך. ובעצם הרעיון בסדנת כתיבה והתבודדות, זה איך אני מחבר את הדברים. וכך אנחנו לומדים לפגוש כלים, גם כלים של התבודדות, וגם כלים של כתיבה. זה גם מתאים למי שבכלל לא בעניין של להיות סופר או כותב, הוא רוצה להשתמש בכלי הזה, איך אני מביע את עצמי, איך אני מתחבר לעצמי. אחד הדברים שואלים, הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, איך הוצאת הספר? מה השלבים בהוצאת ספרים? אז מה שאנחנו נעשה זה כיתת אומן איתי, שבה אנחנו בעצם נפגוש את הספרים, אבל מאחורי הקלעים. הרבה פעמים אנחנו יושבים פה, או בתוך הבית, או בשולחן בחוץ, ויש פה מרחב. ובעצם אנחנו מוקפים פה ביערות, נחל עמוד, רשב"י, ואנחנו יוצאים החוצה. יופי בסדנות פה זה שיש את הבית, ויש את היער. אנחנו יוצאים וחוזרים, יש גם סעודה גלילית מפנקת, נתראה בגליל.